שלום חברים, שמי פוגל דניס, אני רואה חשבון ויניפג, קנדה, מניטובה, Chartered Professional Accountant, CPA, קנדה, מניטובה, ויניפג. היום הייתי רוצה לדבר איתכם על 3 סוגי דוחות כספיים הקיימים בקנדה. ישנה דוח Compilation Report, Review Engagement Report ו-Auditing Report. מה הם ההבדלים המהותיים בין שלושתיהם, Compilation Report זה בעצם דוח כספי שבו רואה חשבון לא נותן חוות דעת עליו. הוא עושה אותו לפי כללים חשבונאיים, והדוח הזה לא אמור להיות מוטעה, וצריך להיות נכון חשבונאית. כלומר, 1 ועוד 1 זה 2, ולא 1 ועוד 1 זה 10. זה הדרישה אליו, זה הדרישה הכללית אליו. בעצם מנהל חשבונות, רושם הוצאות והכנסות, מביא לנו את הספרים, ואנחנו על בסיס הספרים האלו בודקים שהכל נרשם נכון, ובעצם בונים את הדוח שלכם, שהוא לא אמור להיות מוטעה, וצריך להיות חשבונאית נכון. זה דרגה אחת של דוח כספי. הדרגה השנייה זה דרגה שנקראת Review Engagement. מה זה Review Engagement? תסלחו לי, אני מסתכל למסך, כי פה רשום כדי שאני לא אטעה ולא אטעה אתכם. Review Engagement זה בעצם דוח כספי, שבו רואה חשבון נותן את החוות דעת שלו בסוף הדוח. זה בעצם בדף השני בדוחות כספיים, אנחנו נותנים חוות דעת שלנו, מה אנחנו חושבים על הדוח, ועל אם הוא מטעה, לא מטעה, האם הכל נעשה כשורה, ולפי איזה כללים חשבונאיים הוא נעשה. הדוח הזה נעשה, אנחנו עושים את הדוח הזה על בסיס מספר קריטריונים ודברים. אחד, אנחנו שואלים את בעל החברה המון שאלות, ואנחנו משתמשים בכלים אנליטיים כדי לדעת אם העבודה נעשתה נכון, ואם המספרים שלכם הם הגיוניים או לא הגיוניים. כמובן שמנהל חשבונות עושה את הרישומים, מביא את הרישומים בסוף שנה לנו, אנחנו מסתכלים, אנחנו בודקים את הרישומים, אנחנו מבצעים מבחנים על הרישומים נוספים, ובנוסף לכך אנחנו שואלים המון שאלות את הבעלים של החברה, ועושים הרבה בדיקות אנליטיות בנוסף לכך. וכמובן שיש תוכנות שאנחנו צריכים למלא, תוכנות שלנו חשבוניות, שלשכת רואי חשבון קופאה עלינו, זה קופאה עלינו, כן? כי אנחנו מחויבים למלא אותם, כי שם רשום האם עשית את זה, האם לא עשית את זה, האם עשית את זה, איך עשית את זה, תסביר. כלומר, לא רק מה עשית, כמו שאמרתי מקודם, הלשכה כן בודקת את הקבצים שלנו, לפי קריטריונים שלהם, והיא בעצם עוזרת לך לעשות את הדוח, כדי שלא תפספס שום דבר, כדי שבן אדם מבחוץ כן יכול להסתכל אליו ולסמוך עליו. עכשיו, הדרגה השלישית, זה Auditing Report, זה בעצם לעשות ביקורת. בישראל יש רק 2 דרגות, יש Compilation ו-Auditing, בקנדה יש 3 דרגות, ו-Auditing. מה זה Auditing? מה זה ביקורת? דוח ביקורת זה דוח שלא הרבה אנשים רוצים אפילו לעשות אותו, אבל מחויבים לעשות אותו. למה אני אומר את זה? לפעמים הבנק או חברת ביטוח מכריחים אותך. בנק במקרים שאתה רוצה הלוואה. חברת ביטוח במקרים שאתה רוצה לעשות איזשהו פרויקט, אתה קודם כל צריך שיהיה לך ביטוח. וביטוח, כדי לתת לך, כי כדי לבטח אותך, הוא צריך להיות בטוח בפעילות העסקית שלך. והוא מבקש, והוא דורש, והוא אומר אם אתה רוצה ביטוח. במיוחד בקנדה, אם זה בבנייה, או ראיתי הרבה חוזים על ניקיון של משרדים ממשלתיים. חברות ניקיון היו צריכות לעשות ביקורת או Review Engagement, כדי לקבל, כדי להגיש בכלל מסמכים למכרז. אז זה צד שלישי, בוא נגיד ככה, צד שלישי מבקש ודורש את הדוח כספי שהוא חושב לנכון. אז הביקורת זה דוח הכספי הכי גבוה, שבו גם הרואה חשבון מביא את הדעה שלו על הדוח, ובדוח הזה אנחנו כמובן שבודקים את הרישומים של מנהלי חשבונות, מבצעים מבחנים, שואלים בעלי תפקיד בכירים שאלות, את הבעלים שאלות, עושים אנליטיקה על המספרים שלכם ובודקים חשבוניות. אנחנו בעצם צוללים לעומק של הדברים וגם בודקים את החשבוניות של העסק, שהכל נרשם נכון, שהכל נעשה נכון. עכשיו, בביקורת אנחנו כן יכולים לגלות מעילות, לא חובה ולא הכרח. יכול להיות שאנחנו נגלה מעילה. כן או לא, זה תלוי. לפעמים אנחנו רואים שרואי חשבון לא גילה מעילה, וזה פשוט מתפוצץ בפנים, אבל זה גם לא אחד המטרות של ביקורת. המטרה של ביקורת זה לא לגלות מעילות. המטרה של ביקורת לראות שהדברים נעשו לפי כללים חשבונאיים ברורים, ואתה עושה בדיקות של נושאים
כמה לעומק, אבל לא את הכל. למשל, בואו אני אגיד לכם ככה, במידה והייתה מעילה, למשל מעילה על ידי מנהלי החברה או בעלים של החברה, ולחברה יש הפסד, אז ההפסד הזה לא מכוסה על ידי חברת ביטוח. החברת ביטוח לא מכסה כי היא לוקחת בחשבון שבעלים של החברה לא יגנוב מעצמו, או שמישהו בתפקיד גבוה, כמו סמנכ"ל כספים הוא חושב, גם לבצע מעילה, כי הם נמצאים קרוב לצלחת, לקבלי החלטות, הם אמורים לקבל הרבה כסף, כדי שהדברים יזוזו ויעשו נכונה, ולכן חברות ביטוח אומרות, אם המעילה נעשתה על ידי גורמים בכירים בחברה, אנחנו לא מכסים את ההפסד. זה ליד הכללי מה שקורה. עכשיו, 3 דוחות האלו בעצם קיימות בקנדה, כאשר חלק מהם, כמו שאמרתי, האודיטינג, זה מישהו מבחוץ שכפה על העסק לעשות. זה גם יכול להיות אחד השותפים, שלא בוטח בשותף השני, או שרוצה אתם יודעים מה, שלא יהיו איזשהם בעיות בין השותפים, ושהכל יהיה לפי הספר, אז הם מסכימים שהם רוצים שיהיה אודיטינג על הספרים, כי ככה אף אחד לא יבוא אליהם בטענות. זה גם יכול להיות שיש איזשהו שותף, ספונסר, מחוץ לקנדה, או מרחוק, או בפרובינציה אחרת, והוא רוצה שיהיה אודיטינג, ביקורת, על הספרים שלכם, על הספרים שלו, ולא משהו אחר. So, יש הרבה סיבות למה יהיה ביקורת ולמה לא יהיה ביקורת. לרוב 80% מהדוחות הכספיים בקנדה, הרוב המכריע זה compilation, זה סוג אחד, שבו אנחנו לא נותנים ולא חווים חוות דעת עליהם. זה בסך הכל שאין שם הטיה ומתמטיקלי חשבונאית נכון. כל שאר הדוחות, זה בעצם מישהו שבא ואמר שתעשו את זה. למה? כי compilation הוא יותר זול משאר הדברים. ה-review engagement יותר יקר מ-compilation, ה-auditing יותר יקר, כי אתה עושה יותר עבודה, וגם יש לך יותר אחריות והתחייבות כלפי, קודם כל, לשכת רואי חשבון וחברות ביטוח. אז בגלל זה גם העמלה, כמה שאנחנו גובים בעבור העבודה, בעבור השירותים שלנו, היא הרבה יותר גבוהה מאשר compilation report. אז המטרה הייתה להסביר לכם מה הם 3 סוגי דוחות כספיים שקיימים בקנדה, כדי שתדעו מה זה. אם אתם עושים compilation מצוין, אם מישהו בא ומבקש מכם review, engagement או auditing, אתם עכשיו גם יודעים מה זה ולמה הם מבקשים, כי זה רמה יותר גבוהה של דוח כספי, שבו רואה חשבון נותן חוות דעת שלו, ושזה יותר מנוחה לצד השלישי, שהכל נעשה כשורה, והוא יכול לתת לכם או הלוואה או לבטח אתכם מה שאתם צריכים ומבקשים. אם יש לכם עוד איזשהם שאלות שאתם רוצים לשאול אותי, או נושאים שאתם רוצים שאני אדבר עליהם, בבקשה תכתבו, תרשמו לי, תעשו לייק לוידאו הזה, סאבסקרייב, תירשמו לאתר שלי בבקשה. בואו אני אגיד לכם, הנה כרטיס ביקור שלי, אם יש לכם איזשהם שאלות, מענות, האימייל שלי זה dfugel@alpha-beta-cpa.ca, הפלאפון שלי על המסך, דניס פוגל, והאימייל dfugel@alpha-beta-cpa.ca. בבקשה, אתם יכולים ליצור איתי קשר. אם אני איכשהו יכול לעזור, אני בשמחה יעזור. אם לא, אם אני יודע מי יכול לעזור לכם, אני בשמחה בעצם יפנה אתכם לאותו בן אדם שכן יכול לעזור לכם. שיהיה לכם יום טוב, ולהתראות עד וידאו הבא. תודה.